ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לאצטדיון בלומפילד. התחושה היא הערב הזה שאין דרך חזרה, בעיקר עבור הפועל תל אביב. התחושה היא שאם את המשחק הזה לא מנצחים, הפועל תל אביב תרד ליגה. אבל בית"ר ירושלים באה במטרה ברורה, לנצח כאן, לברוח סופית, וגם להוריד על הדרך את היריבה הכי גדולה שלה. הנה הכדור עולה, וזה הולך פנימה! מעל ברנס! דהן נמצא שם! יוסי אבוקסיס לא רצה שזה ייפתח ככה! ברק יצחקי בטח רצה! 1-0 בית"ר, 4 דקות של כדורגל. איזו פתיחה. אלטמן, הכדור יהיה שוב של יונה, משחרר את זה עכשיו. שועה רוצה את הכדור, שועה מקבל את הכדור, שועה משאיר את זה ליונה ברחבה, והנה בית"ר, ברנס לוקח, פסי מרחיק. הנה הוא עושה את זה, וזה כמעט נכנס. סילבה, תגובה נהדרת. הכדור של רן בנימין, בנימין קצר אל טוריאל, וטוריאל עובר, וטוריאל ממשיך. תראו את טוריאל, אבל הוא בועט. היה יכול להמשיך, אני אומר אבל, כי הוא היה יכול וצריך היה להמשיך לתוך הרחבה. בואו נראה את בית"ר, איך עושים את זה נכון. בואו תראו לנו, ג'ורג' אבל גנאים מצליח להתערב, זה עדיין לא נגמר. הכדור את ג'ורג' וג'ורג' כובש! ככה עושים את זה נכון. בית"ר ירושלים יעילה, בית"ר ירושלים כובשת שוב בפתיחת המחצית, הפעם המחצית השנייה, וזה 2-0. הפועל לא צריכה לוותר על המשחק הזה, יש עוד הרבה זמן לחזור אליו, אבל יוסי צריך להגיד, יש עוד הרבה זמן לחזור אליו, יש גם זמן לבית"ר ירושלים עכשיו עם כל הביטחון שלה להבקיע עוד אחד. הנה שועה מסתדר עם זה ובועט פנימה, כן! לראות את יוסי אבוקסיס, לשמוע את הקהל של בית"ר ולהצדיע לירדן שועה על עוד פעולה גדולה בדרך לעוד עונה בליגה הבכירה. ברק יצחקי בדרך לנצח בבלומפילד, בדרך למטרה שלו להשאיר את בית"ר בליגה, הרביעי ב5 משחקים. מזה יהיה קשה מאוד ליוסי אבוקסיס לחזור. שיבוטה עכשיו, שיבוטה באוויר, בנימין מאבד, ועכשיו הבעיטה! תוצאה מהדהדת בבלומפילד, תוצאה שלא משאירה מקום לספק בכישלון של הפועל תל אביב, בהצלחה של בית"ר ירושלים. 4-0 בבלומפילד לבית"ר ירושלים, גם בימי האליפות של הצהובים שחורים. זו תוצאה לא נורמלית. 4-0. איזה שער, סורו. שיבוטה משאיר את הכדור, הנה בנימין למרכז, לא יוצא מזה כלום, אבל הייתה שם פנדל, יש פה פנדל, יש שם פנדל, הייתה שם כניסה מיותרת וגסה. קצרפולסקי ינסה להגיע לכדור, עכשיו הריצה קדימה, ויכול להיות כאן שער חמישי, וזה מגיע דבוש. 5-1 בית"ר ירושלים. יוסי אבוקסיס כבר לא יודע מאיפה זה יגיע, הוא פשוט, העיניים מבולבלות, אין כבר תקווה, רק התסכול, העצבות והחגיגה ממול. הרבה היסטוריה כאן הערב, האם גם יהיה 6? הנה עליון, מה זה? זה כבר לא קשור לכדורגל. לוריאן יחטוף אדום, האדום הכי מוצדק שאני זוכר לאחרונה, אבל לא קשור לכדורגל, מוטי. ארז פפיר שורק לסיום המשחק הדרמטי בבלומפילד. 5-1 לבית"ר ירושלים, תוצאת השיא של בית"ר מול היריבה הכי גדולה שלה בהיסטוריה של הליגה שלנו, והפועל תל אביב יורדת אל מתחת לקו האדום ב3.5 עשורים מול העיניים של כל אוהד של הפועל תל אביב. האם שוב הפועל תל אביב תרד ליגה?